יש פה? מה יש לנו פה? יש לנו פה בננה, מה את מצלמת עכשיו? בננה מסאג'יניה. בננה מעוכה, בננה מפוצלחת, בדיוק מה שיש לנו פה. הנה בננה מפוצלחת. אנחנו הולכים לאכול עכשיו בננה מפוצלחת. כן. כן פיצי, בואי אבל תאכלי את זה. את צריכה להתרגל לאכול אוכל מוצק. בננה טעימה לך? טעים פיצ'ו. אתה גוסטוזו נו. המוגלה זה עוד לא נבלע. בסדר, היא רק טועמת עכשיו. יאללה, זה כמו... מה את אומרת על זה? טעים נועה. טעים נועה. מה את אומרת על הבנניה? בננה נו, בננה. את רוצה עוד? מייס. מייס, פאפאי, מייס. מייס בננה. כשהיא שמה את הלשון זה כאילו היא לא רוצה. למה? לא נכון. היא לא יודעת אפילו. היא לא יודעת איך לאכול, אתה יודע. היא כאילו טועמת. לא, זה היה קצת הרבה, לא? מספיק, רואי. בואי נראה. לא להיבהל. כן. כן. איזה טעים. בנניה, פרנואיניה. נראה שהיא מתחילה להתרגש. בנניה, פרנואיניה. טעים? עוד קצת הבא. רק אם תפתחי את הפה, אם לא תפתחי אני לא דוחף לך בכוח. את רוצה עוד בננה? כן, יפה, פותחת רגע בלי היד. Y ahí no, y esa banana. אכפת לי שושה. Y esa banana. Isso. Isso. איזה כיף. Muito bem. יפה מאוד נועלה. יפה מאוד. כל הכבוד. יפה מאוד. כל הכבוד. יפה מאוד. Muito bem, não. מייס? Mais, não. Mais. Olha a cara da mamãe, feliz que a Nó tá comendo. Então.